טוב, הזמן קצר והמלאכה מרובה. היום למעשה הוא יום מיוחד מאוד. איך שלא נסתכל על זה, זה יום מיוחד. גם אם נתנגד ליום הזה, ועל אחת כמה וכמה, אם נשמח ביום הזה. למעשה, עצם המציאות הזאת היא שלפני 70 שנה כבר, 76 שנה, כן? 76 שנה אנחנו? 76 שנה כבר אנחנו כאן נמצאים בארץ ישראל עם שלטון יהודי שסתם, מבחינה היסטורית זה לא היה במשך יותר מ-2000 שנה, כן? כי צריך לזכור שגם בבית שני שהיה 420 שנה, הזמן שישראל היו שולטים פה בלא שום התערבות חיצונית היה קצר מאוד. היה בערך 100-200 שנה וגם על חלקים מאוד מסוימים מארץ ישראל. אז כך שהמציאות הזאת היא שעם ישראל שולט כאן בארץ ישראל, אם אנחנו חוזרים אחורה ומנסים לדייק, אנחנו מדברים על בערך 2600 שנה אחורה. כן? וגם כולי היי ואולי. כי מאז שהיה חזקיה מלך יהודה כאן, ובא סנחריב והגלה את רוב ישראל מארץ ישראל, כלומר עשרת השבטים גלו מארץ ישראל, עוד בערך 150 שנה, 100 שנה לפני חורבן בית המקדש הראשון. אז מאז לא הייתה תקומה כזאת לישראל שישבו כאן בארץ ישראל בצורה שלטונית, מסודרת, שלטון יהודי, וגם מבחינת השטח, על אף ש עדיין לא כל הארץ המובטחת בידינו, אבל עדיין זה הרבה יותר גדול ממה שהיה אז לישראל. למעט אולי תקופת דוד ושלמה, שהיה שטח יותר גדול. אז אין ספק שהדבר הזה כשמתבוננים בו הוא נס ופלא. הוא דבר נפלא עד מאוד, שבוודאי צריך להודות עליו לקדוש ברוך הוא. כן, הודעה לקדוש ברוך הוא, זה מהדברים הבסיסיים ביותר שיש לכל אדם יהודי, על אחת כמה וכמה מי ששומע תורה ומצוות. כתוב שלעתיד לבוא, כל הקורבנות התבטלו, חוץ מקורבן תודה. חוץ מקורבן תודה, כל הקורבנות התבטלו. דיינו, בסופו של דבר, מכל הקורבנות שיש, יישאר רק דבר אחד, הודעה לקדוש ברוך הוא. כן? כי בעזרת השם יצא רק לא יהיה. ואז ממילא אין לנו קורבן חטאת, אין לנו קורבן אשם, כל הקורבנות שבאים על החטאים לא יהיו, נשאר הקורבן תודה להודות לקדוש ברוך הוא. אז זה בסופו של דבר מה שישאר. אז ודאי שלכאורה, אם נעשה לנו נס ופלא כל כך גדול, זה תמה גדולה אם אנחנו לא נודה לקדוש ברוך הוא על הדבר הזה. יש הגמרא במסכת סנהדרין מספרת שכשבא סנחריב ורצה לכבוש את ירושלים, חזקיה מלך יהודה עשה את כל ההשתדלות שלו כדי למנוע מסנחריב להגיע לאזור ירושלים, לא הצליח. אבל מה, היו החומות של ירושלים שהגנו עליו. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני הולך לישון בלילה, למחרת בבוקר אני קם, או שאני חי או שאני מת, לא מעניין אותי שום דבר. אני עשיתי את כל מה שאני יכול, אין לי מה לעשות, יש כאן מאות אלפי חיילים מחוץ לחומות של ירושלים, אין לי מה לעשות, אין לי מה להשתדל. ואז קרה הנס ופלא שכשקם חזקיה בבוקר ראה עשרות אלפים, מאות אלפים של חיילים הרוגים סביבות ירושלים. כל הצבא של סנחריב מתו סביבות ירושלים. ואומרת הגמרא שהיה ראוי חזקיה מלך יהודה להיות המשיח, משיח של ישראל. כן, הרי כל דור ודור יש התעוררות של אפשרות שיבוא המשיח. אז היה ראוי חזקיה להיות המשיח ולגאול את ישראל בצורה סופית, אבל למה כל זה התעכב? בגלל שהוא לא הודה לקדוש ברוך הוא על הנס שהוא עשה לו. הוא חשב שזה עניין טבעי. אולי כמו שחז"ל אומרים, חז"ל אומרים חובל עול מפני שמן, שעולו של סנחריב חובל מפני השמן של בתי מדרשות, אז הוא אמר, טוב, התורה הגנה בעדנו,
בשביל מה צריך להודות לקדוש ברוך הוא? רק בגלל זה, אומרת הגמרא, הוא לא נעשה מלך המשיח. אז רואים כמה עצום העניין הזה של ההודעה לקדוש ברוך הוא. היה לפני חודש, אולי פחות אפילו, הנס הזה של הטילים, שמאות טילים שעפו לפה. בוודאי שכל אחד שקם בבוקר, כן, מי שלא נרדם זה עניין אחר, אבל מי שהלך לישון כמו חזקיה וקם בבוקר, שמע את כל הניסים האלו, בוודאי שהוא היה אסיר תודה ומלא הודעה לקדוש ברוך הוא. בוודאי שהוא הודע בפה מלא לקדוש ברוך הוא. אז הנס הזה שכשהצלחנו כאן כבר לפני 76 שנה להיות כאן עם מדינה יהודית, אז בוודאי שאין שום סיבה לכאורה שלא להודות לקדוש ברוך הוא, ואני לא חושב שיש אדם גדול כלשהו שחולק על הדבר הזה. בוודאי שהיה כאן נס ופלא, ואנחנו צריכים להיות אסירי תודה גדולים. יש אמנם דיון בפוסקים האם צריך לומר הלל או לא צריך לומר הלל. אבל הדיון הזה הוא דיון הלכתי, היינו, האם ההודעה שלנו צריכה להתבטאות באמירת הלל, או שהיא לא צריכה להתבטאות באמירת הלל. כן, אז יש כאלו שאמרו שלא צריך להגיד הלל, כי הלל זה נעשה רק על נס על טבעי. אז אפשר להתווכח, כן על טבעי, כן טבעי, אני חושב שזה טענה קשה, כן? להגיד שזה נס שהוא לא על טבעי, א' כל מי אמר שצריך להודות רק על ניסים שהם על טבעיים. כמעט כל הניסים יש להם הסבר טבעי. גם מה שהיה לפני חודש עם הטילים פה, יש לזה הסבר, אם תשאל את אלו שתכננו את הטילים, את כל המדענים, את כל אלו שבחיל האוויר, הם הסבירו לך בדיוק איך הם ירתו את הטילים, איך הם התכוננו, איך הם עשו את זה, והם יכולים לשכנע אותך שאם זה יקרה עוד פעם הם יעשו את אותו דבר, והם גם צודקים. בוודאי שזה היה עניין טבעי, אבל זה העניין שבנס אנחנו צריכים להודות גם כשהוא טבעי. מי אומר את זה? הרמב"ן אומר את זה. הרמב"ן אומר שלמעשה נס יציאת מצרים, נס יציאת מצרים הוא אמנם היה הנס הכי גדול שהיה לנו, שכפי שיטת הרמב"ן, דיברתי על זה כאן בחול המועד, ששיטת הרמב"ן שכל היהדות מבוססת על נס יציאת מצרים. לא על השכל הזה הישר שאומר לנו שיש בורא לעולם, זה כן, אבל העדות הישירה שיש לנו להנהגת השם בעולם לזה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה נס יציאת מצרים. ואומר הרמב"ן, אבל נס יציאת מצרים מלמד אותנו שאנחנו לא נאמין רק בניסים שהם על טבעיים, אלא אנחנו צריכים לדעת שכל מקרנו וכל מעשינו כולם ניסים. דהיינו גם כשאנחנו קמים בבוקר זה נס, זה נראה לנו דבר טבעי לחלוטין. למה זה נראה דבר טבעי לחלוטין? כי אנחנו רגילים לזה. כל דבר שאנחנו רגילים אליו, אנחנו אומרים, טוב, זה לא נס, זה טבע. אבל מי קבע את הדבר הזה? אם תשאל אדם מדען, יגיד, תשאל אותו איך זה שכדור הארץ, כן, שהיום יודעים שהוא עגול והוא מסתובב סביב השמש, אז איך הוא לא נופל? הוא נמצא בחלל, איך הוא לא נופל? אז הם יגידו לך, מה זאת אומרת? יש חוקים מאוד מסודרים. יש חוקי גרביטציה, כוח המשיכה, יש חוקים מאוד מסודרים. למה כדור הארץ לא נופל? אז בעיניים מדעיות, זה לכאורה אין כנס, זה מובן. אבל בעיניים רוחניות, כשאנחנו מסתכלים, הפוך. זה נס הרבה יותר גדול. החזון איש קורא לזה, הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. כלומר, אנחנו רגילים לחשוב, מתי אנחנו מתפעלים מרצון השם? כשאנחנו רואים פתאום איזה נס ופלא, איזה משהו שלא ציפינו, ואנחנו אומרים, פשש, איזה יופי, איך הקדוש ברוך הוא השתבח שלמו, איזה נס הוא עשה, הוציא את הטבע מהרגלו, והראה לנו שהוא כל יכול. החזון איש אומר, זה בדיוק הפוך. אנחנו צריכים להתפעל דווקא מהניסים הרגילים, דווקא מהדברים הרגילים. למה? כי מה זה נס? נס זה רצון השם. הקדוש ברוך הוא רצה לעשות משהו בעולם, הוא רצה לקרוע את הים, רצה להציל אדם מחלילה מאיזה תאונה. כל נס זה רצון השם. אז איזה רצון השם יותר גדול? רצון השם שהוא אקראי, שהוא חד פעמי, או שרצון השם שהוא מתמיד, שכל הזמן הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יהיה? בוודאי שהרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא הוא הרצון היותר עיקרי. אז הטבע
הוא הרבה יותר גדול מהנס. רק שבטבע יותר קשה לנו לראות את הנס. אז לכן אדרבה ואדרבה, נס שהוא טבעי, הוא הרבה יותר גדול. כן? על זה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא פעמיים. יש אומרים, יש שאלה ששואלים, בחנוכה, אצל האשכנזים, בנוסח של על הניסים, אז האשכנזים אומרים, על הניסים ועל המלחמות. אז שואלים כולם, מה יש להודות לקדוש ברוך הוא על המלחמות? צריך להודות על הניסים, צריך להודות. אבל זה שיש מלחמות צריך להודות להשם? הפוך, היינו מעדיפים שלא יהיו מלחמות. גם אם תיקח את המלחמה עם הכי הרבה ניסים, הכי הרבה נפלאות. אבל אי אפשר שלא יהיה איזה פגוע בגוף חלילה או פגוע בנפש. אז ודאי שאנחנו מוותרים על כל המלחמות. אנחנו, אם הקדוש ברוך הוא היה שואל אותנו, תודה רבה, לא הן ולא שכרם. אז מה פתאום מודים לקדוש ברוך הוא על המלחמות? אלא התשובה היא, אחד התירוצים הנפלאים ששמעתי, שהגמרא אומרת בתחילת מסכת עבודה זרה, שהקדוש ברוך הוא אומר לאומות העולם, מלחמות אני עשיתי. כלומר, לעתיד לבוא, אומות העולם שירצו לבוא לקבל זכר, יגידו, טוב, עשינו מלחמות למען ישראל. סיפקנו נשק לישראל, כן, טילים מדויקים, נשק, כן, עכשיו זה הסוגיה, עניינה דיומה. אז יגיד להם הקדוש ברוך הוא, מלחמות אני עשיתי, אני ניהלתי את המלחמות, אתם לא עשיתם כלום. עשיתם נשק בשביל להתפאר, בשביל לנהל את העולם, בשביל לשלוט בעולם, אבל מי שהצליח במלחמה, זה אני עשיתי, מלחמות אני עשיתי. כן, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. הקדוש ברוך הוא עושה את המלחמות. אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא מביא מלחמות? אז הקדוש ברוך הוא מביא מלחמות בשביל שהוא ינצח אותם? מה התועלת בזה? התשובה היא שהמלחמות נועדו בשביל שנתעורר לקרבה לקדוש ברוך הוא. אם מפסידים במלחמה זה קרבה שלילית, כביכול אנחנו מרגישים עד כמה אנחנו חסרי אונים וצריכים את הקדוש ברוך הוא, ואם אנחנו מנצחים את המלחמה, אז אנחנו מרגישים את ההתפעלות של ההודעה של הקדוש ברוך הוא, שזה הרבה יותר חזק. אז זה המטרה של המלחמות. כל מלחמה יש לה מטרה. אז מלחמות אני עשיתי. לכן מודים לקדוש ברוך הוא גם על המלחמות. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שהביא לנו את ההזדמנות להראות לנו, כן, שהוא עוזר לנו לנצח במלחמה. אם מנצחים, כן. לצערנו לא כל מלחמה מנצחים. וגם ניצחון, לא כל ניצחון הוא מושלם. אבל אם מנצחים במלחמה, כמו שהיה אז בזמן היוונים, שניצחו במלחמה, אז מודים לקדוש ברוך הוא על הניצחון שהוא הביא לנו, שהתחושה שכביכול אנחנו ניצחנו, אבל באמת הקדוש ברוך הוא הביא לנו את הניצחון, וזו ההודעה שאנחנו אסירי תודה לקדוש ברוך הוא. אז לכן, כל התירוצים שיש לא להגיד הלל, כל ההסברים שיש, בסדר, מבחינה הלכתית, יכול להיות שלא צריך להגיד הלל. גם אם צריך להגיד, אל תברך. בסדר. אבל בוודאי שאין שום צעד לא להודות לקדוש ברוך הוא על המצב שאנחנו נמצאים בו. וצריך לדעת עוד דבר. זה צריך לומר את זה לזכותם של ישראל. ידוע שאנחנו גלינו מארצנו, כמו שהגמרא אומרת, שנחרב בית המקדש בעבור עוון שנאת חינם. כן? דהיינו קלקול המידות. לא כמו הבית הראשון. הגמרא ביומה אומרת שהבית הראשון נחרב על עבירות של בן אדם למקום. כן? גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. הבית השני למה נחרב? כבר עבודה זרה בטלה אז בזמנו. גם גילוי עריות לא היה במידה קדושה כמו שהיה אז בזמן בית ראשון. אז למה נחרב? בעוון שנאת חינם. שזה מעניין, כי מי שקורא ספר יוספון, שהוא מתאר את כל של יוסף בן מתתיהו, הכהן, שהוא מתאר את כל מה שהיה כאן בבית המקדש, היה כאן רציחות. כלומר, זה לא היה, אמנם חז"ל בנו את כל המוסר שלהם על העניין של קמצא ובר קמצא, אבל היה כאן ממש מלחמות אחים בתוך ירושלים. ובכל זאת חז"ל תפסו נקודה מאוד מאוד קטנה של קמצא ובר קמצא בעוון שנאת חינם. למה? כי הם ראו ברוח קודשם שזה היה הקלקול של אותו הדור, שזה הקלקול שיצאנו לגלות. כן? ואם חז"ל אומרים שכל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב,
המשמעות הוא שעדיין הקלקול קיים. אבל צריך לדעת שעם כל העניין הזה, אנחנו עדיין במצב הרבה הרבה יותר טוב ממה שהיה בית המקדש השני, כן? על אף שרוב הציבור היום, רוב הציבור היום הוא חילוני, כן? רוב הציבור בארץ הוא חילוני, הוא לא שומר תורה ומצוות. כן? וגם מי ששומר זה באופן חלקי. אז לכאורה אנחנו במצב יותר גרוע ממה שהיה בסוף בית שני, אבל לא, מי שיסתכל, יקרא ספרי היסטוריה, כן? יהודי. יראה שאנחנו היום במצב רוחני הרבה הרבה יותר טוב. אמנם מבחינת מצוות של בן אדם למקום, המצב לא הכי משופר. אבל מבחינת האבון שגלינו בגללו, שזה שנאת חינם, אנחנו במצב הרבה יותר טוב. כן? אפילו בשנתיים האחרונות, שהמצב מאוד קשה ומאוד מאוד נפיץ, כן? אבל עדיין לא היה הרוג אחד. כל המתח הזה שהיה כאן במשך כל השנתיים האחרונות, ולצערנו, הוא עדיין קיים, כן, בתחילת המלחמה היה איזו תחושה שאולי אנשים קצת ישכחו מהעניין, אבל לצערנו עכשיו כבר כל הנושאים הכי רגשים הם גם במחלוקת של ימין ושמאל. אבל בכל זאת, עם כל המצב הזה, עדיין אנחנו במצב הרבה יותר טוב, כן, אז הקו שאנחנו הולכים בו הוא קו ישר, כלומר קו של עלייה, ברוך השם. עדיין אנחנו במצב של התחזקות של עניינים של בן אדם לחברו, אנחנו הרבה יותר טוב מהמצב שהיה בחורבן בית שני. אבל בסופו של דבר צריך לזכור שעדיין זה התפקיד שלנו. כן? אני חושב, לעניות דעתי, יש שאלה מאוד גדולה שכל אדם שמאמין צריך לשאול את עצמו, איך זה ייתכן? הרי 2000 שנה חיכינו לחזור לארץ ישראל. בסופו של דבר חזרנו לארץ ישראל בצורה כזאת שנבנתה כאן מדינה חילונית. בסופו של דבר, מבחינת החוקים של המדינה, זאת מדינה חילונית. איך הקדוש ברוך הוא, מבחינה רוחנית, איך הקדוש ברוך הוא גלגל את הדבר הזה, כן? מי היה מאמין? ציפו לישועת השם במשך 2000 שנה, מתפללים, תחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, בסופו של דבר חוזרים כאן למדינה חילונית. ולא רק זה, לא רק שחוזרים למדינה חילונית, אלא מי שמחזיר את עם ישראל לארץ ישראל זה אנשים חילוניים, כן? אנשים דתיים הפוך. כידוע שרוב הרבנים שהיו בגולה, בחוץ לארץ, התנגדו לעניין של העלייה לארץ ישראל, כן? אז איך ייתכן הדבר הזה שדווקא חילונים אלו שאחראים? התשובה היא, לעניות דעתי, זה חלק מהתהליך. הקדוש ברוך הוא רצה שנתחיל את התהליך של התקומה שלנו כאן בארץ ישראל, להתחיל אותו מאפס ולזכור שהעיקר העיקרים שגלינו זה באבון שנאת חינם, והסיבה שחזרנו ומה שאנחנו צריכים בעיקר לתקן כאן זה את האבון של שנאת חינם. בוודאי צריך תורה ומצוות, בוודאי צריך מצוות שבין אדם למקום, אבל המרכז שעליו אנחנו צריכים להתבונן זה העניין של אבון שנאת חינם. הזכרתי פעם את דברי הרמב״ם. הרמב״ם אומר שכשאדם רוצה לחזור בתשובה מאיזה אבון שיש בידו, הוא צריך ללכת לצד הקיצוני. דהיינו, אם אדם למשל חטא באבון מאכלות אסורות, כן, אכל, התקלקל והתחיל לאכול מאכלות אסורות, אדם כזה צריך להתחזק בענייני אכילה לא רק ממאכלות אסורות, גם מה שמותר ימעיט מאוד, ילך לצד הכי קיצוני עד שיתרגל לאט לאט לפרוש ממאכלות, ואז יחזור לקו האמצע לאכול רק מה שמותר ולא לאכול את מה שאסור. אז גם בעניין הזה, אם אנחנו זוכרים למה גלינו, שזה באבון שנאת חינם, כשאנחנו חוזרים לכאן עכשיו, אנחנו צריכים לזכור וללכת על הצד הקיצוני ביותר, לאהוב כל אחד מישראל ולהתחזק בעיקר בעניין הזה של אהבת ישראל. ואני חושב, הזכרתי את זה גם שבוע שעבר, שלא לחינם הימים האלו נפלו בימים האלו של ימי הספירה. מה פתאום? אמנם חילונים תקנו את החגים האלו, שבסופו של דבר קיבלו אסמכתא מהרבנות, אבל מי שיזם את העניין זה אנשים חילונים. אבל מה פתאום זה נפל דווקא בימי הספירה? התשובה היא שזה להזכיר לנו. כן? הרי החותמת... מחילה, דקה אני... החותם של הגלות של... בית המקדש השני היה המיטה של תלמידי רבי עקיבא.
כן, שלא נהגו כבוד זה בזה. זה היה מרד בר כוכבא שהיה 50 שנה אחרי, 50 שנה אחרי חורבן בית שני עדיין היו כאן יהודים בארץ ישראל. רק 50 שנה אחרי היה איסור ליהודים להיכנס לירושלים. כן? אז כלומר החותם היה בעצם עם מות תלמידי רבי עקיבא. מאחר שזה היה החותם, אז אנחנו צריכים לזכור את זה כל זמן הגלות, וגם בזמן הזה שברוך השם כבר אנחנו נמצאים בארץ ישראל, צריך לדעת שזה עיקר התיקון שלנו. העניין הזה של לא נהגו כבוד זה בזה, יהי רצון שנתחזק בעניין הזה, והקדוש ברוך הוא ישיב את שכינתו לציון ויגלנו גאולת עולם, גאולה אמיתית, גאולה שלמה, אמן ואמן.